כמובן בהתאם לנקבע בתקנות בחופש מידע שאושרו לאחרונה. יש עסקים שמעוניינים לקדם הגעה ירוקה לעבודה. הם גם מוכנים להשתתף במימון השאטלים, מתחנות הרכבת למרכזי העסקים הראשיים, למה רוטשילד למשל. אבל אם כל גוף יעשה את זה בנפרד, היקף הנסיעות לא יצדיק את ההשקעה ולא יאפשר את זמינות השאטלים הגבוהה. גם תעסוקות ההייטק באזור התעסוקה רמת החייל מעוניינים לאגם כניסת עובדים להסעה מוגבלת לעבודה במטרה לצמצם את מפגע הפקקים ברמת החייל ולהקטין את ממדי זיהום האוויר. היה ניסיון לעניין בעבר, למשל, כדי לנסות שוב והפעם להצליח, נדרש מראש לחשוב ולקדם בשיתוף עם אגף התנועה, עם מר פלדמן וכמובן עם דוקטור יונקין. נדרשים ומבוקשים במרבה פלא גם פתרונות מתאימים לטיפול בפסולת של העסקים. החל מפסולת אלקטרונית, סוללות, נורות וכלים בפסולת נייר. יש הכל בתל אביב, רק שהדברים הם לא במאגר הידע של העסקים, הם עושים לראשון כדי לרוקן פסולות מסוג מסוים. ולכן, לצורך מיפוי הפתרונות הקיימים, אנחנו אפילו לפעמים לא צריכים להמציא פתרונות, אלא רק למפות אותם ולהסדיר את הפתרונות הנדרשים, נדרש שיתוף פעולה עם חטיבת התפעול העירוני וגם עם איגוד ערים דן לתברואה. יש פה, אני רואה את ארנון גם גלעדי שנכנס, וגם הוא כממונה על פיתוח עסקים בעיר, גם הוא צריך להיות חלק מהסך הכל, שיחד אפשר ליצור באמת מהפכה בעניין הזה. אלה יעדים ראשונים אפשריים שבעבודה נכונה ניתן להסדירה בפרק זמן קצר, להראות תוצאות ותוצרים עד לכנס, ולכך יש להוסיף יעדים שנם יותר ארוכי טווח ואת חלקם הזכרתי קודם. כדי לעודד את ירוק העסקים, אני מבקשת שהנהלה תקבע את הנושא בתוכנית העבודה השנתית והרב שנתית שלה כנושא מועדף. יידרשו אולי תקציבים משלימים לפעולות אופרטיביות, אבל זה כרגע לא מבוקש. נדרש כן ניהול של הפרויקט על ידי היחידה לתכנון אסטרטגי של מנהל ההנדסה ביחד עם הרשות לאיכות הסביבה. מתחת לזה נדרש שיתוף התגייסות של אגף התנועה כדי להביא להגעה ירוקה לעבודה, של סמנכ"ל התפעול ליצירת פתרונות לטיפול בפסולת, ועזרה מכל חברי מועצה שקשורים או לעסקים או לאיכות הסביבה כמו פאר ויסטר או לנושאי העסקים כמו ארנון גלעדי או תנועת יונקין או פסולת דרום, כדי שב-31 באוקטובר ניתן יהיה להציג לא רק נייר עבודה ראשון אלא תוצרים אפקטיביים לשיתוף פעולה בין העירייה והמגזר העסקי. אני צריכה הנחיה של המועצה את המערכת המקצועית, ואני מבקשת שהמועצה תחליט להעביר את הנושא לישיבת הנהלת העיר, ושהישיבה הזאת תתקיים ככל הניתן תוך חודשיים, וכדי שהיא תהיה אפקטיבית, שאכן יהיה גיוס לפרויקט הזה תחת ניהול היחידה האסטרטגית והרשות לאיכות הסביבה, כפי שאני מבקשת. זהו. אני מבקשת להחזיר להנהלה, ואני מבקשת כשמחזירים להנהלה להנחות את היחידה לתכנון האסטרטגי ואת הרשות לאיכות הסביבה עם כל הגורמים שהזכרתי קודם, לייצר תוצאות, זה יאפשר לנו לייצר תוצאות, תוצאות דרך בכך הזה. ההצעה כרגע זה להעביר להנהלה. נכון, ההצעה כרגע להעביר להנהלה. תודה רבה. אם יש מתנגדים להעברת הנושא להנהלה, אם הם מתנגדים, יש למועצה, אז תודה רבה. אנחנו עוברים להצעה האחרונה בסדר היום, יעל בן יפת, תיכון עיוני בדרום מערב, בדרום מערב העיר, אני משערת.
בבקשה. בבקשה. אוקיי, גברתי יושבת ראש, חברות וחברי מועצת העיר. בתל אביב יפו יש בתי ספר טובים, ספריות מרשימות, תיאטראות ותזמורות. אוניברסיטה שממוקמת במקום ה-36 בעולם במדדים מסוימים, ותיכונים שיכולים לעמוד במקום מכובד ברשימת התיכונים הטובים בארץ ללא שום בעיה. הבעיה עלולה לצוץ כאשר ננסה למפות אותם לפי שכונות העיר. רחמנא ליצלן, האם נתחיל למקמם בצפון ודרום. נקבל פיזור לא שוויוני, שלא לומר, נקבל שתי ערים שונות. עיר אחת מרובת חינוך ותרבות, ועיר שנייה מקומצת בתיכונים עיוניים וספריות. אך מרובה במתקנים שלומדים עליהם בעיקר בחור בקרימינולוגיה למדעי החברה. נניח שאתם ילד או ילדה גדלים בשכונה דרומית. נניח שפירא או קריית שלום או תל כביר. נניח שהלכנו לבית הספר היסודי, השכונתי. כן, כזה שהקבצות אינה מנהל לסבו. למרות שחל איסור על פי חוזר המנכ״ל של משרד החינוך להתחיל להסליל תלמידים בגיל כה קטן למסלולים ברמות שונות. אחרי 6 שנים ביסודי הנפלא, בהקבצה א', ב' וג', אתם צריכים לעבור לתיכון, ויש לכם מספר אופציות גרועות יותר או פחות. אופציה ראשונה, עירוני ה', עם שאר השכבה, הברירה הטבעית על פי עיריית תל אביב, כי להעביר ילדים מהדרום לצפון בן יהודה, נקרא בימינו רצף חינוכי מבורך. אופציה שנייה, הולץ, כי הוא תוכן די קרוב, וגם אפשר להיות אחר כך טכנאים מטוסים בצבא, ובטח לא טייס, להגיד שלמדנו בבית ספר מקצועי ולהתחרט על זה אחרי 3 שנים של שירות. אופציה שלישית, רוגוזין. קונגלומרט חינוכי מגן ילדים ועד י"ב, שעם השנים הפך להיות בית ספר שמקבל באהבה ראויה לציון את ילדי מהגרי העבודה והפליטים, אבל עדיין עם אחוזי זכאות נמוכים לבגרות וסיכוי מוביליות חברתית נמוכים עוד יותר. אופציה רביעית, אורט שפירא ותל כביר. עוד בית ספר מקצועי מהסוג המדכא ביותר. היא מגמת האוטוטרוניקה, שנועדה להכשיר אנשי מקצוע בענף הרכב, כאשר מקצועות העיסוק העיקריים הם חשמל רכב, מכונאות רכב ומיזוג אוויר ברכב. מגמה שביסודה לא נועדה לתת כרטיס כניסה לחיים אקדמיים, או לאיזושהי מוביליות חברתית והערכה עצמית. אופציה חמישית, אופציה דרום-מזרח. להלן אורט סינגלובסקי, עירוני ט'. כנראה חוויה פחות מסרפת מהסעיף הבא, אך עדיין פתוחה בשני אוטובוסים הלוך ושניים חזור, ובממוצע של 3 שעות בתחבורה ציבורית ביום המקרה הטוב. אחד מהם כמובן מקצועי. אופציה שישית, מבקש לעבור לצפון. לאליאנס או לדמינסיה, לבד או עם עוד חבר או חברה. חוויה מכוננת אין ספק, אך לא מומלצת לבעלי נפש עדינה. האופציה של בתי הספר היסודיים בעיר קטנה וכמעט לא קיימת. הסיפור של בתי הספר המקצועיים בישראל ואחר כך גם בתי הספר המטופים והיכן הם ממוקמים במרחב הישראלי הוא ביטוי לתפיסות העולם המקובעות של מי שכונן את מערכת החינוך הישראלית. כולה. ולצערי השפעותיו קיימות עדיין, ובהחלט גם בעירנו. אליעזר ריגר, מבחירי עוגי החינוך המקצועיים ולימים מנכ"ל משרד החינוך, כתב כבר בשנת 1945, לפני בואם של גלי ההגירה הגדולים מארצות המזרח, את הדברים הבאים. הנהגת מגמה משנה מקצועית עלולה להביא ברכה מיוחדת לבני עדות המזרח, שהרי הילדים בני עדות המזרח ולכל אחד פחות רבים מהם אינם יודעים להעריך לימוד מופשט, והם אינם מסוגלים להפיק תועלת ניכרת מלימוד בלתי מעשי. וזוהי אומנם אחת הסיבות לעזבם את הלימודים לגיל הרך. המורים על פי רוב אינם לומדים בסוף כוונותיהם של ילדים אלה, ותוכנית הלימודים המוגשת להם אינה עשויה לתפוס אותם משורשי נשמתם. להורי הילדים האלה אין יחס ללימוד עיוני, ולכן הם מפסיקים את לימודי בניהם בלא עת. אולם ייתכן שרבים מהם היו נותנים לבניהם לגמור את לימודיהם אילו ניתנה להם האפשרות של הכשרה מקצועית בבית הספר. מכל מקום אפשר לסלק לפחות אחד מהגורמים לעזיבה ולעבריינות על ידי הנהגת המגמה הלפני מקצועית. לא ברור מה רגע תתבסס בדבריו מלבד על דעות קדומות וחשובות. מאחר רשת אליאנס הייתה רשת החינוך העיקרית של היהודים במדינות ערב, ממרוקו ועד עיראק, לעומת רשת אורט המקצועית שהייתה קיימת בעיקר במדינות מזרח אירופה. במחקרה מהצורת הנהירה המבועלת בבית הספר תיכון, החינוך הקדם מקצועי ויצירת מעמד הפועלים בישראל, מראים פרופסור יוסי יונה ודוקטור יצחק ספורטה, כי בניית אותם בתי ספר הייתה ממוקדת אוכלוסייה ומלווה באידיאולוגיה אדוקה שהסלילה ילדים וילדות מקהילות אתניות מובחנות למסלול ניטור של צווארון כחול, רחוק ככל האפשר משערי האוניברסיטה. במחקר מצוטט שר החינוך דאז בשנות ה-60 זלמן ארן, ממובילי אותה נהירה למגמות המגרות ופעות נכונות. ההכשרה המקצועית חיונית במיוחד לאותו חלק מן היישוב העולה מארצות האסלאם, שבשבילו ההשתרשות בחיי ישראל פירושה קודם כל האפשרות שהאדם יהיה נושא את עצמו בעבודה ובכבוד, כאילו להיות רופא או עורך דין, או אולי סוציולוג, לא מביא כבוד. אף
שהטענה הרווחת היא שהחינוך המקצועי נועד לענות על האינטרסים ועל הצרכים המיוחדים של ילדים בקבוצות אוכלוסייה מסוימות, במקרה זה ילדיהם של עולים יוצאי עדות המזרח, למעשה החינוך המקצועי התפתח מתוך תפיסה מערכתית כוללת אשר תלמה מרצונות התלמידים ורתמה אותם למטרות שהוגדרו לאומיות, ובפועל פגע באינטרסים של הילדים עצמם. אחד ממנגנוני העבדים והשפחות שיצרה מערכת החינוך הישראלית הם בתי הספר המקצועיים, או כפי שיש כאלה שנוהגים לקרוא להם בתי הספר ביצירת חוטבי העצים ושואבי המים. העובדה שהתפיסה העירונית החינוכית עוד לא התנערה מהתפיסה המכוננת את ילדי שכונות הדרום, כאחר שמערכת החינוך היומית היא מצערת אך עדיין ניתן לשנותה והיא חייבת להתעסק. ילדי הדרום זכאים לחינוך מעולה וזכאים לקבלו ברצף חינוכי אמיתי, מתוך כוונה אמיתית והרבה אהבה של כל חברי וחברות המועצה ואנשי ונשי מנהל החינוך, כי מהילדים והילדות של כולנו. למרות היותה של ועדת החינוך העירונית סוג של פיקציה אינטלקטואלית בשנה וחצי האחרונות, אני מבקשת לזמן אותה באופן דחוף ולדון במיוחד בנושא תיכון אימוני בדרום תל אביב. מבקשת לקבוע סד זמנים לדיונים, כך שישיבת המועצה של אוקטובר נוכל להגיש דיווח למועצה בדבר ההחלטה. אל הישיבה המיוחדת הזו אני מבקשת לזמן מומחים בפדגוגיה הביקורתית במטרה לייצר דרכים להתגבר על אי השוויון החברתי המשופל גם לחינוך לצערנו ולאתגר את מערכת החינוך במסללת ילדים וילדות בתוך הריבוד המעמדי, החברתי, המגדרי, האתני, הלאומי והגזעי שאליו נולדנו. יש להזמין גם מורים ותלמידים מדרום העיר ולחרוג ממנהג ועדת החינוך הנוכחית ולתת לכל חברי וחברות המועצה שיחפצו בכך הזמנה לדיון החשוב הזה. כי הנושא של בית ספר עיוני בדרום העיר הוא נושא אוניברסלי שישחרר את כולנו ולא רק את תלמידי ותלמידות הדרום. תודה. תודה רבה, יו"ר ועדת חינוך. אתה מוכן לקבל את התוכנית לדון בזה בהקדם? מושבים. תבוא לוועדת חינוך, כפי ששמעת, ושם יהיה דיון. דרום מערב העיר. תודה רבה לכם. תודה רבה, כבוד ראש העיר. דברי ראש העיר. ומשקעים על למעלה מ-85 מיליון שקל. מבוססת פתרון חדש ויצירתי להתמודדות עם הצורך בטיהור מי הנחל במציאות הישראלית הקשה של מחסור מים חמור ומתמשך. כדי שעתיד מי הנחל לא יהיה תלוי בהסתמכות על הקצאת מים שפירים המצויים כידוע במחסור, מנצלת התוכנית באופן מושכל וחסכוני את מי הקולחין שזורמים לירקון ממכוני הטיהור של אירופה, כך שעל ידי טיהורה לרמה גבוהה הם הופכים מגורם מזהם למקור מים איכותי. בנוסף עוברים המים דרך מערכת אגנים ירוקים של בריכות אקולוגיות, בהן צמחים בעלי תכונות מיוחדות לסינון נוסף של המים ממתכות, פסולת אורגנית ועוד. ימים אלה, ממש, חודשים הקרובים, זה חודש, חודשיים, בכל הלכים.
משלימה רשות לנחל חלק מכריע בתוכנית פעולת הירקון, כאשר במהלך זה מסתיים שיפוק מכל השפכים בכפר סבא הוד השרון ותופעל מערכת האגנים הירוקים. הדבר הזה יביא לשיפור משמעותי באיכות המים הזורמים בנחל הירקון, כך שהנחל יהיה הראשון מבין נחלי החוף בארץ שיעמוד בתקני איכות המים הנדרשים. והשיפור באיכות המים נקרא כבר עכשיו. איכות המים המתקבלת בירקון תוצאה מתהליכי הטיהור ופעולות נוספות כמו סחרור המים, מניעת זיהומים, שיקום המערכות האקולוגיות ועוד, מביאים את המים הזורמים בירקון לרמה המתאימה גם לשימוש חוזר, להשקיית גינות ולחקלאות. ולשם כך כוללת תוכנית גם הקמת מפעל השבה. מפעל השבה מיוחד השואב את המים המטוהרים ליד שבע התחנות ומזרים אותם לשימוש חקלאי. עם השלמת ביצוע התוכנית, שזה יהיה כנראה בשלוש שנים הקרובות, יהפוך הירקון למערכת מים סגורה וחסכונית שאינה תלויה במקורות מים חיצוניים, ובכך הוא מהווה תוכנית בת קיימה בעלת ערך סביבתי רב, שבאה לביטוי גם בחזרה של מערכות חיים והצמחייה לירקון, וכיום אפילו דג לבנון הירקון שב לחיות בו. אתמול בסיור שעשיתי ראיתי גם מערכות חיים שלמות, כולל מקומות קיצור של צבים ירוקים, מה שקוראים, טבע מיטבות. סעיף 2 מתייחס לאחת השאילתות שנשאלתי קודם, והוא שיפור בנתוני הזכאות לבגרות בעיר לשנת תשס"ט. כי מנתונים שהתקבלו ממשרד החינוך אנחנו עדים להמשך מגמת העלייה בשיעור הזכאות לבגרות בעיר שלנו. על פי הנתונים, אחוז הזכאות לבגרות בקרב התלמידים תושבי העיר בממוצע בשנת תשס"ט עמד על 68.8%. נתון המשקף שיפור של קרוב של 7% בנתוני תשס"ט. נתונים אלה כוללים את כל התלמידים המסיימים כיתה י"ב, כולל הזדמנות שנייה, כולל הערבים, חינוך מיוחד וחרדים. אחוז הזכאים לבגרות בקרב תלמידי מערכת החינוך העירונית, הלומדים בבתי הספר העירוניים והמשותפים בשנת תשס"ט, עמד על 82.7%. ונתון זה משקף עלייה של קרוב ל-11% מנתוני תשס"ח. ראוי לציין כי ב-11 מתוך 19 בתי הספר בעיר נרשמה עלייה בנתוני הזכאות לבגרות במהלך השנה האחרונה, ובכלל זה עירוני א', עירוני ט', ואליאנס, ועירוני ד', עירוני א', עירוני ו', ועירוני י"ד, וישיבת בר אילן ולאלי דמי וגימס הרצליה ותוכנית חדש. אני רוצה לדווח על עבודות הכשרה ושיפור של מוסדות חינוך במהלך חודשי הקיץ בחופש הנוכחי. כמדי שנה אנחנו מבצעים עבודות נרחבות להכשרה ושיפור מוסדות החינוך במהלך חודשי הקיץ. לקראת פתיחת שנת הלימודים תשע"א בביצוע עבודות בהיקף של כ-30 מיליון שקל. בגני הילדים מוכשרות 15 כיתות גן חדשות ברחבי העיר לגילאי 3, טרום חובה. לאור הגידול במספר ילדים בעיר ומתוך כוונה להרחיב את שירותי העירייה לגיל הזה. כמו כן, הוכשרנו שתי כיתות גן לגילאי 4 ויפתח אשכול גנים הכולל 4 כיתות גן חדשות ברחוב חיזיון. לצד הכשרת הכיתות החדשות ישודרגו הכיתות הקיימות על ידי חידוש ריהוט, ציוד, חצרות ומתקני משחקים. השנה גם הסתיים פרויקט של חיבור כל גני הילדים בעיר לאינטרנט, דבר שמשפר את תהליכי הניהול והלמידה בגן. בחינוך המיוחד, בשופצו גני הילדים במבנה הקים, יופשרו כיתות גן בבתי הספר משה שרת ושילה, ויבוצעו עבודות נוספות בשיפור חזות בתי הספר עובדים, אינוך ובשילה. בבתי הספר היסודיים תחל בניית כיתות נוספות במבנה בית הספר הג'יאל ביפו, תסתיים בניית הכיתות בבית הספר בית יעקב דלם, ויבוצעו עבודות שונות לשיפור חזות שיפור גולמות ומגרשי ספורט, חצירות משחקים, שיפור שירותים ובטיחות בבתי הספר, ויצמן, חשמונאים,
איילון, אלומות, תל נודה, צהלה, מוריה, מגן, דוד ילין, גולו, במיר, רמב"ם, צריציון, בלפור.